שנשאר רגע אחד נופלת איתך לתוך המשחק. אני לא נפלתי, זה קצת שירה להקה צבאית. אבל זה לא קרע את הלב. בקיצור, חברים שלי רצו לעשות סרט חתונה. שבועות שאני מתכונן לחתונה, אבל חברים שלי רק רצו לעשות פדיחות. הם הלכו להורים שלי לראות איזה ילד הייתי, אבל אמא שלי רק הראתה תמונות מהאמבטיה, ואבא שלי רק דיבר גסויות. עד גיל 13 הוא היה הילד הכי לפעמים כל כך שבא לנו לקרול אותם. כשהם גדולים לפעמים אנחנו מצטערים שלא עשינו את זה. הם הטרידו סלבס רק בשביל לברך אותי ואת הילה. מזל טוב, מזל טוב. מה קשור? מזל טוב נענה עולם, מזל טוב לבריאות הרפואה שלי נענה עולם וואלה כרגע אני פה. מה קשור? מה קשור? אבל מה שבאמת עבר להם בראש זה... תפקחו את זה, מה? כן, אנחנו עובדים מהשטות הזאת. חיפשו סיבות לרקוד כמו גייז. מה קשור? ארז אומר ששיר תמיד עובד. שיר תמיד עובד. הייתי כעיוורת לאור היום, מרוב ההיגיון לא נשאר מקום, רועדת לידך והסתם שבי עוד לא נגמר, נושבת לי ממך והטעם כבר מה, המבט אחר והקור חודר, אתה מסתתר בגופי שובר, המבט אחר והקור חודר, איך עוד יום עובר בלי נשימה. אז אולי באמת לא כל כך הלך להם, ועכשיו כבר חתונה. אבל בסך הכל רציתי להראות לך כמה שאני אוהב אותך, בולי. גם אם זה לא נראה גדול, עם חברים כאלה, העיקר הכוונה. אבל לפני הברית היה לו משהו כזה. בקיצור, חברים שלי רצו לעשות סרט חתונה. ממש מה קשור?